טוב, שלום וברכה לחיים בן פסח. כרגע היום אתה, תציג את עצמך בשמחה, בכבוד. אתה יושב ראש ימין האמיתי, נכון? אנחנו מתחילים באמת עכשיו? כן, נתחיל, כן, אני חושב שנתחיל את השיחה. אולי נתחיל... אוקיי. כן, כי אני לא יודעת, אני חשבתי שזה... בסדר, אז רגע, שנייה. גם כן, אני יכול... אני עכשיו מתחיל את זה. ערב טוב. אוקיי, כן, זה כן מקליט, אוקיי. כן, אחרי זה אפשר אולי לעשות עריכה, אני כבר אומר, קצת להוריד את הקטע הראשון. ערב טוב חיים בן פסח, שלום וברכה, חג חנוכה שמח. ערב טוב כבוד הרב, חג חנוכה שמח. שלום וברכה, אתה היום משמש כיושב ראש הימין האמיתי, נכון? מה הפעילות העיקרית שבעצם אתם מבצעים בשנים האחרונות? אני הבנתי 35 שנה בעצם, נכון? נכון. עכשיו אנחנו מתרכזים בתמיכה בגיבורי הדור, המכבים של הדור שלנו, נוער הגבעות, יהודה ושומרון. כלומר, אתם תומכים אתם בעצם תומכים בפעילות של נוער הגבעות ליישב כמה שיותר ביהודה ושומרון, כמה שיותר יישובים, כמה שיותר לחזק את היישובים קיימים גם, וגם להרחיב עוד יישובים, נכון? נכון מאוד. כי יש לנו כעת מצב חירום, ממש איום קיומי. והרוב המכריע של העם שלנו בכלל לא מודע אפילו שיש לנו איום כזה. מה האיום? כן, האיום הקיומי. הערבים משתלטים על כל יהודה ושומרון כדי לבנות מדינה פלסטינית טרוריסטית עצמאית ביהודה ושומרון, שזה היה ממש התאבדות לאומית לעם ישראל. ולמה יש לנו משבר כזה? כי לפי מה שכל ממשלות ישראל אמרו במשך השנים, יש ליהודים רשות להתיישב ברק 2.5% מיהודה ושומרון. זאת אומרת, אסור ליהודים לחיות ב-97.5% מיהודה ושומרון. חצי מיליון יהודים עכשיו גרים ב-2.5% מיוש. והערבים מופסים את כל יתר השטח. לפי הסכמי אוסלו. הערבים קיבלו שטח A ושטח B, זה 40% מיהודה ושומרון. שטח C, שזה 60% מיהודה ושומרון, אמור להיות ליהודים. גם לגבי שליטה אזרחית וגם לגבי שליטה צבאית. אבל בגלל בנייה ערבית בלתי חוקית, ערבים כבר השתלטו על מעל שליש משטח C. אני רוצה, אף אחד לא יודע בארץ מזה. כלומר, התקשורת כמובן שלא תדווח, הממשלה כמובן לא תדווחת. זה, אני אומר, גם אני עצמי לא בקיא בדיוק בפרטים שאתה עבר כרגע, וזה פשוט נתון מדהים. זה כן, זה ממש לא יאמן מה שקורה. ובעצם, למעשה, ממשלות הימין, כביכול, הם, מה שמעשה, הם מובילות למצב הזה. כלומר, גם ממשלות הימין, אני אומר במרכאות. נכון מאוד, אין שום הבדל. כולם נותנים לערבים לבנות באופן בלתי חוקי בכל רחבי יהודה ושומרון, כדי להשתלט על יהודה ושומרון, והם בנו כבר מעל 80,000 מינים בלתי חוקיים, מעל 80,000, רק ביהודה ושומרון. כמובן, הם גם בונים באופן בלתי חוקי בנגב, בגליל, גם הבדואים, כלומר בנגב ואני רק מוסיף עוד נקודה אחת, שמבחינת מחירי הדיור בארץ הם מאמירים ללא הפסקה, גם הבטחות של כביכול נתניהו, הבטחות של שכבות על הנייר, שיוריד את מחירי הדיור או יעזור לכלכלה, זה, הרי אם היו משחררים את לבנות ביהודה ושומרון, זה היה פשוט פותר את הבעיה בצורה משמעותית, וזה גורם, עוד פעם, מלבד הזכות החשובה שלנו על ארץ ישראל, מלבד הנקודה הביטחונית, גם נקודה כלכלית, נכון? ללא ספק,
ולא רק זה, אנחנו רואים שפשוט אין מספיק מקום. בארץ ישראל הקטנה אין מספיק מקום לשבעה מיליון יהודים. אין מספיק מקום. אנחנו רואים את זה בעומס התנועה, בכל ה... אילו היינו משחררים את יהודה ושומרון, זה כן היה פותר את הבעיה הזאת. אגב, הם בונים 17 בממוצע, הם בונים 17 מבנים בלתי חוקיים כל יום. והם בונים גם על השטח, הם לא בונים לגובה. כלומר, הם מתפרסים, צריך לדעת את זה. הם פשוט תופסים שטחים, ברגע שתפסת את השטח והתפרסת עליו, גמרנו. זה פשוט הלך לאיבוד לצערנו, נכון? זה גם צריך להדגיש. ואף אחד לא עושה שום דבר לגבי זה, ואף אחד לא נוגע בבנייה הבלתי חוקית, חוץ מנוער הגבעות. ואני כמובן מיד נגיע לנוערות, אני רק רוצה עוד שתי שאלות בעניין הזה. מה קורה לגבי אבו מאזן, שהוא נמצא על ערש דווי, האם החמאס יתפוס את השטח וזה יכול להחמיר את המצב? זה גם הרי, יש איזשהו מאבקים, שני מאבקים בתוך התנועה הערבית, כלומר מי ישלוט אחרי מותו של אבו מאזן, נכון? יש, אבל אין מחלוקת בין הערבים לגבי המטרה הסופית. המטרה הסופית זה להשמיד את ישראל, וגם לא פחות מלבצע שואה, לבצע ממש שואה נגד עם ישראל. הערבים במשך 150 שנה מבטיחים לנו שואה. אילו הם היו יכולים, הם היו שוחטים, וזה אין שום... כלומר, זה מלחמת ג'יהאד, מבחינתם יש מלחמת ג'יהאד, גם זה עוד מעט אני רוצה קצת להרחיב. עכשיו, הממשלה החדשה שתקום, היא מתייחסת לנקודה הזאת, או שהיא פשוט ימשיכו את המצב הנתון ולא יעשו שום שינוי בשטח, לדעתך? איך אתה מעריך? אני לא אופטימי, כי אני, קודם כל, אני לא רואה שמדברים אותי. נכון. אני חושב שיש רק חברת כנסת אחת. אורית סטרוק. גם מה שצריך, וזה לימור סון הר מלך מעוצמה יהודית. היא באמת חברת כנסת מצוינת. היא מנסה לעורר את העם, לעורר את הציבור לגבי האיום הזה. אבל אני, חוץ ממנה, אני לא רואה... כלומר, בהסכמים של בן גביר ושל סמוטריץ' יש אזכור על בנייה, לא שמעתי, האמת היא, עוד פעם, לא יודע שידווחו יותר מדי, יש איזה, לא ראיתי גם הייתה דרישה לפתוח את, אם זה במעלה אדומים להרחיב לכיוון ירושלים, אם זה בעוד שטחי סי, לא ראיתי דרישה כזאת, נכון? כמה שידוע לך? נכון מאוד, לא רק זה, בן גביר כשהוא מתראיין, הוא רק מדבר על בנייה ערבית בלתי חוקית בנגב, בגליל, הוא מעולם לא מזכיר מה שקורה ביהודה ושומרון. והדובר, יש לו דובר חדש שהיה מאוד עוין למתיישבים ואנשי יש עכשיו מתלוננים לגבי זה. אני לא אופטימי, אני בכלל לא אופטימי לגבי כל זה. הדבר, התקווה שלנו, התקווה היחידה שלנו, זה כמובן שיהיה יישוב יהודי שם. מה חלוצי הגבעות? מה הם עשו? כן, זה, אני רוצה בדיוק לפנות לנקודה הזאת. אופה, אז תפרט קצת ואז אני רוצה לשאול בעניין הזה, כן, תפרט את הפעילות שלהם, כן. הם החליטו לפני הרבה שנים כבר שהם לא יקבלו את הכללים האלה שיהודים רק יכולים לחיות ב-2.5% מיהודה ושומרון. כל יהודה ושומרון זה שלנו, בלב ליבה של ארץ ישראל. נכון. אם אין לנו מה לחפש ביהודה ושומרון, בטח שאין לנו מה לחפש בתל אביב. יהודה ושומרון הרבה יותר... נכון, הבסיס של עם ישראל זה היה ביהודה ושומרון, מלכות יהודה ומלכות ישראל היו ביהודה ושומרון למעשה, אפשר להגיד. זה צריך כמובן מי שעוד פעם, אני מעריך שאנשים אולי לא יודעים, אבל מלכות יהודה ומלכות השומרון, שזה מלכות ישראל, זה לב ליבה, כמו שאתה אומר, הלב ליבה שזה בעצם, מכאן יצאה ההיסטוריה ומכאן חזרנו למעשה לארץ ישראל. אז זאת אומרת, מתוך זה נובע הפעילות שלהם גם, נכון? נכון מאוד. אז כעת הם הקימו בערך 30 יישובים בגבעות האסטרטגיות ביותר ביהודה ושומרון.
הם חותכים וחוסמים רצף טריטוריאלי ערבי. הערבים לא יכולים לבנות מדינה עם רצף טריטוריאלי כל עוד שנוער הגבעות שם. אם נוער הגבעות לא היו שם, הם היו משתלטים על כל השטח, והייתה מדינה פלסטינית כבר. לא היינו יכולים למנוע את זה כבר. זה מה שהיה קורה, ויש לנו עכשיו רק 500 חלוצי גבעות שבאמת גרים שם, שהם עכשיו... מתחזקים את המקומות האלה כל הזמן, בעצם כל הזמן, בעצם נמצאים שם, אני מבין? רק 500. ויש להם, יש להם שטח יותר גדול מהשטח של 500,000 יהודים ביישובים הקפואים. כי הם תופסים הרבה שטח. כן. שדו מערבים, והם תופשים, הם תופסים המון שטח. הבעיה היא, אבל אני עוד פעם, הבעיה היא שמבחינת הגיבוי, אני הגיבוי הממשלתי, עכשיו מה שאני יכול אולי להבין מדבריך, שאולי המדינה איכשהו אולי תומכת בזה, נכון? נכון שעשו פוגרומים, לצערנו דברים חמורים מאוד נגד כל נערי הגבעות, אבל אולי המדינה מהצד השני קצת מבינה שהם, את הפעילות, את החשיבות של הפעילות הזאת? זה יכול להיות באמת? אני חושב שלצערי, אני חושב שגם השמאל וגם מה שאני מגדיר הימין המזויף, כן. אני חושב שהם כבר ויתרו על יהודה ושומרון, והם כבר מקבלים כעובדה שבמרוצת הזמן אין לנו ברירה, אנחנו צריכים לקבל מדינה פלסטינית. אני באמת חושב שהם הם, הם חושבים שאין לנו ברירה, שזה לא מציאותי להחזיק... שיושב על מקומות האסטרטגיים, זה הרי בסופו של דבר, צהל לא מגרש, עוד פעם, יש מקומות שמגרשים, אבל אם אני מבין מדבריך, את אותם 500 מקומות שנמצאים כרגע, צהל לא מגרש אותם. זה נכון? או שהם נלחמים גם בזה? הם כן מגרשים אותם מפעם לפעם, הם כן מגרשים אותם. אבל הם חוזרים ובונים מחדש. וזה מה שאנחנו, אנחנו עוזרים להם לעשות את זה. אנחנו... כי צריך מימון כדי לעשות. זה הזמן להגיד באמת שאתה פשוט התומך, אפשר להגיד הספונסר והמממן העיקרי, זה מדובר בסכומי כסף גדולים, כי אם כל פעם צהל הורס וגם פשוט מחייה והרבה כלכלה, צריך להקים מפעל שתומך בנקודה הזאת, נכון? אני לא יודע אם אני התומך העיקרי, אני לא יודע, אני... כי יש להם ברץ ישראל, יש להם עמותות, והם גם מגייסים כסף בעצמם, אבל מחוץ לארץ אנחנו היחידים. הארגון שלנו הוא הארגון היחיד שתומך בהם כספית, וזה שערורייה. למה כל היהודים לא תומכים בהם? לא רק זה, יש אלפי נערי גבע, יש אלפי בני נוער גיבורים שרוצים להצטרף עליהם. אבל חייב להיות תשתית יסודית כדי לאפשר את זה, חייב להיות משהו. אז אנחנו מנסים לגייס את התמיכה כדי לאפשר את זה. הם אומרים מצידם שיש עוד רצון להצטרף ופשוט צריך עוד תשתית וסיוע לנקודה הזאת, אני מבין. אוקיי. אגב, זה היישובים שלהם גדלים כל הזמן. זה למרות כל ההריסות, למרות שיש הריסות, ואותה ממשלה. ואני אומר, אני חושב, אני עוד פעם, אני באמת במבט לאחור על שנתיים של משילות בעניין הווירוס, הקורונה, התנהלות ממשלתית לפי דעתי מאוד גרועה, אצלי חל כרסום באמון בממשלה, וגם כמובן בעוד כמה עניינים. אבל אני כלומר בראש, בעיקרון אני תמיד אומר, בכל מקרה צריך איזה כוח ציבורי שיתמוך בנקודה הזאת. עכשיו, מה שאתה אומר בעצם זה כמו החשמונאים, הם יצאו ככוח חלוץ, ואז הם בעצם סחפו אחריהם עוד ועוד אנשים, ואם יבינו את החשיבות, ממילא הסכר ייפרץ. זה בעצם הנקודה, נכון? אני חושב שרוב העם
מתנגד למדינה פלסטינית. אני חושב שרוב העם מבין שזה היה מסוכן. מה היה קורה? מה היה קורה אם חס וחלילה תקום מדינה פלסטינית ביהודה ושומרון? במעל 90% מיהודה ושומרון, כי הם לא צריכים לגעת ביישובים, זאת אומרת, היישובים המקובלים במרכאות, הם לא צריכים לגעת בהם. הם יכולים להקים מדינה פלסטינית חלילה, במעל 90%, בלי לגעת באף יישוב מקובל כביכול. כן. אז מה היה קורה עם זה, עם מדינה כזאת תקום? ישראל תהיה בגבולות שרק 10 קילומטרים. המחבלים הערבים יהיו קילומטר מנתב"ג. כל ישראל, כל המדינה, תהפוך בסדר. מה שקורה בסדרות, מה שקרה אחרי הפוגרום בגוש קטיף, אחרי שהרסו וגרשו את היהודים בגוש קטיף, ואלפי טילים, נורים אלפי טילים על סדרות ויש טרור מתמיד, המצב הזה יהיה בכל המדינה. להערכתך, אתה הסגרת מקודם, אתה מבין כרגע שהמדינה, הממשלה או המדינה למעשה מובילה לקראת הקמת מדינה, גם אם יישארו היישובים בצורות של כמו מין נקניק כזה שיהיה להם שליטה יהודית, אבל שאר השטח יימסר, פשוט זה הכיוון להערכתך? הם לא נותנים לערבים. יהיה בלי הסכם, זה יהיה בלי. לא, אני מבין, אבל ברור שזה מה שהם עושים. כשהם לא נוגעים בבנייה ערבית בלתי חוקית בסדר גודל כזה, זה ברור שהם מקבלים מה שקורה. אגב, אויבינו, כמה חלוצי הגבעות חשובים פה. כי מה הדבר הראשון שדורשים כשיש מה שאני מגדיר כמתן ומתן, הם קוראים לזה. כן. באמת מתן ומתן. כי אנחנו נותנים והם לא נותנים לנו כלום. אז מה אויבינו תמיד דורשים? הדבר הראשון שהערבים דורשים, שהאיחוד האירופי, האום, האמריקאים דורשים, זה הסרת המאחזים. מה זה המאחזים? זה היישובים של נוער הגבעות. זה הדבר הראשון. הם אומרים שזה המכשול העיקרי. והם, אגב, בתקשורת של גם של אבו מאזן ברמאללה וגם של חמאס, של מחבלי חמאס בעזה, הדבר הראשון שהם מדברים עליו והמכשול העיקרי שהם מדברים עליו זה שוב היישובים של נוער הגבעות. אני שואל אותך, איך הנקודה הזאת, כלומר, הרי צריך כוח אדם, הרי הם יכולים לגדר שטחים, זה לא, זה לגדר, הם תופסים מאחזות ופשוט, אם אני מבין נכון, מגדרים את המקום כמה שיותר, כל פעם מוסיפים עוד כמה שטחים, עוד כמה מטר, זה בעצם ההשתלטות, וזה נראה לי באמת כל כך חשוב, אבל אם, אני אומר, זה צריך תמיכה ממשלתית, זה יהיה בעייתי, באמת, זה באמת, או שאתה אומר, אם יגיעו, אז אם יגיעו אנשים, אז יהיה בעצם איזושהי מהפכה או משקולת, או גם תודעה ציבורית. איך את הצעדים האופרטיביים, אתה חושב שישפיעו על נקודה? אני חושב שאם תהיה לנו מספיק תמיכה, אנחנו יכולים להעביר לשם עשרות אלפים. אם יהיו עשרות אלפים במקום 500, לא תהיה מדינה פלסטינית. אני חושב שזה פשוט מאוד. ומה שאני אומר אגב, זה אש"ף, פת"ח, חמאס, כל אויבינו, כל המחבלים האלה עם השמם בזכרם, וגם האויבים שלנו באיחוד האירופי, באום, כולם מסכימים עם מה שאני אומר, אם נוער הגבעות ינצחו במאבק הזה, לא תהיה מדינה פלסטינית. אם הם ינצחו, אם הערבים ינצחו, ואם לא נתמוך בנוער הגבעות, כן תהיה מדינה פלסטינית. זה למעשה בשטח, זו המציאות. זו המציאות. וזה כן כל כך דומה, כמו שכבוד הרב אמר, זה כל כך דומה
לחנוכה ולמכבים. כל כך דומה איך קומץ אנשים מצילים אותנו מאסון ומובילים את המאבק כדי לתת לנו תקווה שהאסון הזה לא יקרה. אז אני, עוד פעם, אני האמת היא חושב שבאמת בשיחה איתך, באמת תוך כדי, אני ניהלתי איתך שיחה בעבר, אבל פחות התמקדתי בנקודה הזאת. אני חושב שבאמת, אני תוך כדי שיחה, באמת זה דברים מאוד חשובים, שאני אפעל לפרסם את הדברים כמה שמבחינתי זה אפשרי. וכלומר, כי כרגע, בוא נאמר, אם הממשלה החדשה שקמה, מה הסדר יום שלה? לא... למעשה זה מין רוטינה כזאת, אין שום חידוש, אין שום התקדמות משמעותית. היה כמה דברים שהימין התמקד בהם, אם זה הבג"ץ, אולי יש גם חשיבות, וקצת המשילות, וקצת זה, אבל זה דברים מאוד קטנים, נכון? גם מן הסתם אתה מסכים עם זה. אני, כמובן שאני מסכים עם זה, אני חושב שאפילו כמה מהדברים שהם מציעים לעשות זה דווקא רע, למשל חסינות לשוטרים, מאוד מתנגד לחסינות השוטרים, זו ההצעה הראשונה והעיקרית של בן גביר, אני מאוד מתנגד לזה. חסינות השוטרים, כן, כן, מדוע באמת. כי השוטרים, כשהם מקבלים כלים מאיתנו, ראינו בעבר, כל פעם שאנחנו נותנים להם כלי, הם משתמשים בזה אך ורק נגד יהודים טובים. הם משתמשים בזה נגד המתנחלים, נגד החרדים. הם לא משתמשים בזה נגד הערבים. אז אין לי ספק שאם ניתן להם חסינות, אנחנו נראה עוד יותר ברוטליות כלפי המתנחלים, כי אפילו כעת... לדעתך זה לא יעזור. אם לחייל, זה גם לא רק שוטרים, זה גם חיילים. אם ירצו להשיב אש כלפי מתפרעים ערבים, אז הם לא יפעילו את האש, כי הם עדיין יפחדו. כי הם, הרי המטרה היא שיהיה לך חסינות, ואתה אומר, זה לא באמת יעזור. אני בטוח שזה לא יעזור. כי כל עוד שיש לנו אלופים בצהל, שיש להם מנטליות שמאלנית, ויש להם מנטליות של התרפסות, אין לנו סיכוי לנצח נגד האויב שלנו, אין לנו. ושוב, כל החוקים, אפילו החוקים, זה לא משנה בסוף. הם משתמשים בחוקים כמו שהם רוצים לעשות את זה, כמו שהממסד אומר להם לעשות את זה. מי באמת שולט בישראל? מי באמת שולט על הממשלה, על כל המוסדות, על צהל? מי באמת שולט? זה בארצות הברית? שליטה אמריקאית לדעתך? אפילו, אני חושב שבארץ ישראל יש אנשים ששולטים גם כן, וזה מולטי מיליארדרים. והם הבעלים של רוב התקשורת בישראל. ודרך התקשורת יש להם המון כוח. כולם מפחדים מהם בגלל התקשורת, וגם על המערכת החינוכית, בגלל התרומות שהם נותנים, וגם במפלגות. מי מממן את המפלגות? מי בעיקר מממן את המפלגות, כמו הליכוד, או כל המפלגות? אלה הון שהם פשוט, למעשה הפוליטיקאים הם קצת בובות בעניין הזה, הם אמורים להישמע על ה... בעל המאה, בעצם. הם, נכון, הם לא מעיזים לעשות משהו שיחריעו את התורמים הגדולים שלהם ובעלי התקשורת. הם לא מעיזים לעשות משהו שעלול להפריע להם. זה בנוסף ללחץ מארצות הברית. אני האמת היא, יש עוד כמה נושאים, אז לכן אנחנו בעזרת השם, אני חושב שנדבר על זה, איך לפעול גם ואיך לפרסם את הדברים, כי אני באמת חושב שזה דבר מאוד מאוד חשוב. אני חושב שצריך להוסיף לעניין את העניין של הר הבית. דיברתי איתך גם בעבר שהשורש של הדברים זה גם הר הבית, כי למעשה ארץ ישראל הר הבית והחזון הנביאים.
כלומר, אנחנו צריכים לפעול לאור חזון הנביאים. ברגע, אם דיברנו על החשמונאים שהם היו כקומץ והעירו לכל העם, אז גם בעניין הר הבית, בעניין החזון הנביאים לקראת בית מקדש, אני חושב שגם שם זה צריך לפעול ולחזק את העניין ש... אני חושב שכל העולם מצפה לזה. אם אנחנו נדגיש את הנקודה שאנחנו הולכים על פי חזון הנביאים, על פי דבר השם, אז זה יכול להשפיע גם על הערבים, גם על, על הנוצרים, בצורה מאוד משמעותית. אתה, מה דעתך על העניין של העלייה לבית, כיוון של בית מקדש? מה אתה, אתה חושב שזה זה נקודה שיכולה להעיר, והרי זה גם העניין של חנוכה בעצם? אני חושב שזה צריך להיות ברור. Mm-hmm. אנחנו, הבעיה שלנו אין שאיפה עכשיו mm-hmm. לבנות את בית המקדש. אנחנו צריכים את השאיפה. נכון. אני לא אומר שבלי, שאנחנו יכולים לעשות את הכל עכשיו בבת אחת. נכון. אבל בתור כיוון, בתור... הבנה ודרך שאנחנו שואפים לשם, כמו שאתה אומר, שיש לנו באמת את ה... זה בעצם התוכנית האלוהית לעולם. נכון, וכל עוד שמחבלים ערבים משתמשים, לא רק משתמשים, אלא משתלטים על הר הבית, זו בעיה חמורה ביותר, וללא ספק, הר הבית יהיה הקשר שלנו. יש לנו עוד זמן קצר, אני רואה פה בהקלטות, כי הוא עובד על התראה, ואנחנו נעשה, אולי נרחיב את זה. אז אולי עוד שאלה אחת, וזאת השם, אנחנו נדבר עוד בשבוע הבא. באותו עניין של הר הבית, וכמו מה שאמרת שמפרים, גם העניין של האם יש דעתך על כל העניין של הבינה מלכותית, הרובוטיקה המתקדמת, שזה גם למעשה, אם אתה מכיר את קלאוס שוואב, שהוא מדבר על האדם הרובוטי. למעשה איזושהי מין תוכנית להפוך את האדם ולשלב אותו עם מכונה, שזה גם עוד פעם איזושהי הבנה שהאדם הוא מכונה, בלי נשמה. אתה מכיר את הכיוון הזה? שאני חושב שעוד פעם זה גם מתחבר לאותה נקודה שאנחנו צריכים בא לפעול. יש לך קצת כמה תובנות בעניין הזה? הם רוצים לשלוט. הגלובליים, נכון. הגלובליסטים, הם רוצים לשלוט על, על, על כל העולם, ומאחורי הקלעים הם שולטים על רוב העולם, והם שולטים, הם שולטים על, על ממשלות ישראל, זה דבר שרוב היהודים לא מבינים. אוקיי, okay, אז אנחנו צריכים להרחיב בנקודה הזאת. אנחנו נסיים כרגע את השיחה, אני רואה שהזמן פה אצלי קצת בהחלטה. אני ממש שמחתי לדבר איתך. אנחנו נעלה את זה בערוץ שלי עד כמה שהוא, זה עכשיו צריך להגדיל אותו. ואנחנו בעזרת השם נעשה תוכנית אולי מסודרת, גם תוכנית אופרטיבית, וגם תוכניות, עוד פעם, אם זה בהפצת הדברים כמו שעכשיו אמרת, בעניין של נוער הגבוהות, יש הרבה מה לעשות. אני, זה פשוט הרבה, בהרבה תחומים, כי לצערנו הממשלה כרגע היא רדומה, אין מה בוא נאמר, לתלות תקוות בממשלה הקיימת, זה נכון? בעזרת השם, אז באמת חיים בפסח, תודה רבה. אני מודה לך כבוד הרב, ואם אנשים רוצים לדעת יותר, הם יכולים לגלוש לאתר שלנו, הימין.org. הימין.org. אני מודה לך כבוד הרב. תודה רבה, תודה רבה, שיהיה ערב טוב, כל טוב. יופי, בוא נעצור. תעצור, תורך.